בג"ץ דן הבוקר בפתיחת המרכולים בתל אביב בשבת. היועץ המשפטי מגלה הבנה לדרישה לסגור את המרכולים. לעומתו, השופטת נאור הקשתה וטעתה למה לזכות לבלות, למה הזכות לבלות אינה כוללת מסחר, כך היא אומרת. נגיד שלום לקובי ברמר ממובילי מאבק המרכולים. שלום רב. שלום וברכה. כן, אז אתה כבעל מרכול שבלב, נמצא בלב תל אביב, אומר, אני לא רוצה שהמרכולים יהיו פתוחים בשבת. תסביר לנו. אנחנו לא רוצים שיהיה מסחר בשבת. שיהיה מסחר בשבת. אנחנו אומרים, אפשר לקנות ביום שישי, אפשר לקנות במוצאי שבת, ואפשר לתת לאנשים לנוח בימי שישי ביום שישי בערב ושבת בבוקר, לא יקרה כלום. קמו קבוצת אנשים שהחליטו לעשות אקזיט, שכולם סגורים, הם יפתחו. הם יודעים שמאוד לא יפה להגיד שאתה תומך ביהדות ושאתה רוצה לנוח, ביום השבת הוא יום החופש שלך, אז הם החליטו שהם יעשו את זה, ובימים שכולם סגורים, הם יהיו פתוחים. כמובן שאם אתה מול העסקים העבריינים, יהיו פתוחים סופרסל או רמי לוי, אז לא היה להם שום יתרון יחסי להיות פתוח, ואז הם לא יהיו פתוחים. כן. אבל מכיוון שאין תחרות מולם, והם החליטו לעשות מה ש... בחסות העירייה, שנותנת להם חסות לעבריינות, מתחת למשרד של חולדאי, בכיכר רבין, יש 5 עסקים ענקים שפתוחים בשבת. זאת אומרת, אין צורך ב5 סופרים ענקים בכיכר רבין. כן. אבל עצם הרעיון להראות שפה יש, ראש העיר נותן לעבריינות גב ומותר להשתולל. כן, אגב, לא רק ברמת היהדות והשבת, אלא גם ברמה הסוציאלית. כלומר, אנשים לא מבינים שגם אותם בעלי מרכולים, בעלי מסחר, יש את העובדים שמגיעים, שלא יכולים להיות עם המשפחות שלהם בשבת. כשאני התחלתי את המאבק לפני 10 שנים, זה היה מאוד לא פופולרי להילחם בעד השבת. וכל לוחמי החופש הגדולים, במרכאות, כמו אליעזר פישמן, דודי וייסמן, שהם בעלי עסקים בעיקר שפתוחים בשבת, יש להם רשתות ענק, שברגע שהם קרסו ופשטו רגל, הם לא לקחו שום אחריות על העובדים שלהם. כן. הם לא לקחו אחריות על הפנסיות שלנו, של כל העם פה. העם בבית צריך לדעת שהאנשים האלה, הם לא באמת בעד החופש שלנו, ולא בעד אכפת להם שיהיה חלב בשבת. העניין שלהם זה לעשות רווחים וכמה שיותר בעניין של חזירות, וכמובן שהם פורסים כנפיים על כל מיני פוליטיקאים וכל מיני אנשים שמחפשים ג'ובים עתידיים, כן. ולא רוצים להתנגח בהם. כמובן שיש להם גם אמצעי תקשורת משלהם. כן, זה נושא ובעל מכולת קטן, מאוד נוח להפוך אותו לאדמור ולהגיד, הוא בעד כפייה דתית. לא, אני רוצה פעם בשבוע להיות עם הילדות שלי וללכת לים. כי אני רפורמי. אתם קיבלתם כנס בערוץ הזה נגד שלא מערכים רפורמים. הנה, יש לכם פה רפורמי. מעולה, סגרת לנו את הפינה בעניין הזה. שרוצה בשבת ללכת לים. כן. ולא להתבייש בזה, ולהיות יהודי, ודאי להיות יהודי. אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב ונעדכן. קובי ברמר, תודה רבה לך. בבקשה, וערב טוב.